בעדינות עם הסכין, יא חתיכה. מה, באמת קניתם? באנו בלי כסף. אני הלכתי, אני ביקשתי. אמרנו מה הכי טוב לילדים ו... לא, אבל אחי, אני אביא לך משהו מגניב. ניילון הזה... לא, היא כאילו פעם שנתת. כל הסימני שלה חיים להסתכל על הארץ ואומר, מה זה? מה אני אמור לעשות עם זה? אני אקח את זה לעבודה? אני אכתוב לעבודה, פיליפ, מברגה של נועם לא לגעת, אז הגעה, בדיוק, לא לאכול. רק זה שייך לנועם, שייך לנועם. זה בתים לאבא. זה בתים לי, זה הגדולת שלו, צריך להביא בישול אמישי. בישול אמישי. אוקיי, טה. איזה רעיון טוב. זה יותר מודרני? כמו... פריה דבורה. בחייאת, תשמור על זה. בחייאת! אמרת לא רציתי, עוד לא עשית מהקופסה, אין צ'אנס! גדול! זה כל הפרח המוצרים. הנה, לא, יכול לשמור על זה. גבר. רגע, שתהיה פה. איזה סבון. מה היה לו? אני אביא לו מלא כסף. כן. מה, יש לנו בעיה? מה? אורייט. למה אתה על הנושא? זה היה חוזר. גם אני לא הגעתי. יציאה שלי פה? כן. מה זה? זה לא בשבילי. רוצה שאני אבוא איתה? בואי, אם אתה רוצה, זה יכול להיות גם בשבילך, אבל יש לך פה. מה יש? אנחנו בוא. שום. בא לי על שוקולד, גם הרב. בואי נלך לה. זאתי תוותר על השוקולד. אבל תוותר על השוקולד. טוב, עזוב, תראה את זה, תעשה פה את זה למצלמה. די, כבר 4.5 דקות אנחנו מצלמים. הנה. תגיד תודה, תגיד בן כמה אתה? אני בן 30 ואין לי חורים ואין לי... עכשיו תחזיק את זה ליד